שלום, ואנחנו בעוד פרק של ווי ספורט. שוב נשחק בחרבות. הפעם בשלב 2. צריך להטעין עכשיו את השלט, חכו כמה שניות. יופי. אותו שחקן, שלב 2 הפעם רק. נתחיל לשחק במשחק היותר קשה ממה שהיה פעם קודמת. בואו ונתחיל. הבה נתחיל. איזה מכות. פיצח את כולם בשנייה. בום! קרא אותם. זה עכשיו קצת קשה, אבל גם זה מסתדר. הצלחנו להרוג כמה שיותר. עכשיו מול לוקה. לוקה מפסידה, ועכשיו זה גווין חוטף בראש. עם 71%. עוד מעט מסיימים גם את השלב הזה. כל כך מהר וכל כך קל. הנה כבר עוד מעט האיש האחרון מגיע. והנה ניצחנו גם את שלב השני. והנה סיימנו את הפרק שלנו להיום. תודה שצפיתם בנו. יאללה ביי.